אני נמצאת כאן במפעל של בן אנד ג'ריז ובאר טוביה עם אבי זינגר היצרן ועם רון תומר, יושב ראש התאחדות התעשיינים, ואני רוצה להסביר לכם למה צריך וחובה לקנות את הגלידה של בן אנד ג'ריז בישראל. אנחנו הישראלים צריכים להחרים את בן אנד ג'ריז בארצות הברית, אבל לקנות את הגלידה הישראלית. אבי כבר כמה שנים עומד בלחצים כבדים של החברה שמבקשת להחרים את ישראל. חברת בן אנד ג'ריז העולמית קרסה תחת לחץ של ארגוני BDS, שהפעילו קמפיין מאוד מאוד אפקטיבי ברשתות החברתיות של בן אנד ג'ריז בארצות הברית. אבל אנחנו הישראלים צריכים להודות לאבי שלא נכנע ואמר לבן אנד ג'ריז, אני את יהודה ושומרון לא מתכוון להחרים, אני הולך לעשות הפנינג גלידות ביהודה ושומרון, ואנחנו אותם ננצח על ידי חרם צרכני בארצות הברית. אנחנו נפעיל את הארגונים היהודיים, את האוונגליסטים, את כל מי שתומך בישראל בארצות הברית, שיחרימו את בן אנד ג'ריז שם, שבן אנד ג'ריז יבינו שלא כדאי להתעסק איתנו. אנחנו נפעיל גם כלים משפטיים, יש חוקי חרם במדינות שונות בארצות הברית, ונדרוש להפעיל סנקציות נגד בן אנד ג'ריז בארצות הברית. אז יש לנו שנה וחצי עד שאבי מאבד את הזיכיון שלו. בשנה וחצי האלה אנחנו צריכים לשנות את ההחלטה האנטישמית הזאת, ובעזרתכם אנחנו נצליח. אז להמשיך לריב על הקוקי דור.